יש נשים, את יודעת מה אני עושה, אני מקריבה, אני... גברת, את... אני... אין אפס, את מקריבה, זה נכון, את מוותרת, זה נכון. אבל תדעי לך, כשאני אגיד לך את האמת, אין על מה לוותר. בחוץ אין כלום. לוותר זה שייך משהו שיש, בחוץ אין כלום. וזה לא רק שאין כלום, יש רע. בעל שלך לומד תורה, הילדים שלך בלי תורה, בית שלך בית של תורה, יש לכם צניעות וקדושה בבית. איי, איי, צניעות, צניעות של בנות ישראל, כמה צריך להיזהר, בנות יקרות, כמה, כמה. כמה בנות יקרות, כמה אתן צריכות להיזהר, כמה תלוי בידכם הגאולה, כמו שהיה בגאולת מצרים, כמו שאמרנו בהתחלה, וגאלתי אתכם אחרית כראשית. צריך להתמלא באמונה, רבותיי, ניסים, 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 רואים את המשיח בפתח. ועל פתחנו כל מגדים מריחים את המשיח. הגאולה של מצרים הייתה בישות בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ממצרים. גאולת מצרים, נשים. הגאולה שהייתה בחנוכה, אישה. הגאולה של פורים, אישה. פלא פלאות, נשים צדקניות. כוח של אישה זה כוח גדול מאוד. האצילות שלה. אחד לא זוכר מי זה, אחד מהגדולים כותב שגבר צריך ללמוד תורה, ואישה לא צריכה ללמוד תורה. בואו נשאל את עצמנו, רבותיי, אם גבר לא היה צריך ללמוד תורה, איך היינו נראים? היינו נראים פירי אדם. איך זה שאישה פטורה מלימוד תורה? או לפחות בשביל לעצב אותה? מה? לא צריכה. פטורה מלימוד תורה. אם אתם אותם את בניכם, בניכם ולמדותיכם. אומר אותו צדיק, אותו גדול, דע לך, האישה היא בנויה כבר. היא נולדה אצילית. גבר פרא אדם, הוא צריך הרבה עבודה שהתורה תשפשף אותו. לא, אני לא בא להגיד שעכשיו כל אנשים תוחז אותם איזה גאווה וירגיש שהוא לא יודע מה. את מוכנה, יש לך מוכנות לטוב. את צריכה ודאי לעבוד על עצמך. אבל את לא צריכה אפילו את הקטע של לימוד תורה בשביל זה. קצת עבודה ואת בפנים. אז אישה צריכה לדעת שהגאולה תלויה בה, בצניעות שלך. יש צניעות בלבוש, יש צניעות בדיבור, יש צניעות בתנועות. כמובן, להיזהר, להיזהר ולהישמר. שאנחנו, רבותיי, הגברים מצידם ישמרו על התורה, על התפילה, ברכת אשר יצר בכוונה רבה. אמן, יהיה שמר הבא בכוונה רבה, לא לדבר בתפילות. להשתדל לעשות חסד. שמעתי היום דבר נפלא, כל כך נהניתי לשמוע את הרעיון, איזה עם ישראל קדוש. תראו מה זה. תראו מה זה פלא. תראו מה זה תורה, על מה לא חושבים. תשמע את זה רק בערוצים החרדיים. מה? יש מלא זקנים שהם בבית, הם מאוד מפחדים מהקורונה. אז הם סגורים בבית, הם לא יוצאים. אבל בר מינן אין להם קורונה ויכולים למות מרעב, כי אין אף אחד לא עושה להם קניות, ואף אחד לא דואג להם, אולי צריך איזו תרופה, אולי משהו, יכול להיות שזה דלת מולך. אז עשו מערך של אנשים, שכל אחד יכול להתקשר את הפרטים שלו, ואז הם נותנים לו בקרוב לבית שלו לקנות לזקן איזה לחם ואוכל ולהביא לו את התרופות שלו ודברים, וככה להציל אנשים. תראו איזה יופי. תראו מה זה? חסד! כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. כן, כן, אחים יקרים, על מה לא חושבים? שנמצאים בתוך תורה חושבים על הכל. שנמצאים בתוך תורה חושבים על הכל. אבל תשמעו בערוצים שאין להם תורה, רק להפחיד את האנשים יום ולילה, רק להלחיץ. ואז ועוד תראה מה יהיה פה, ועוד תראה, מה אתם בלבלים לאנשים את המוח? מה אתם? אני אומר לכם, רבותיי, אם אנשים פה לא ימותו מקורונה, יש כאלה שימותו משבץ, מהפחד שלהם, מרוב שמשגעים אותם. כולם צמוד לזה, כמה מתים, כמה חולים. מה זה? תעזוב את השטויות שלך, שב תקרא תהילים, זה מה שיושיע אותך? שב תקרא תהילים, שבי תקראי תהילים גברת עם הילדים שלך. שב תלמד. תתפלל, מה אתה עושה? מה אתה מסתכל עכשיו בתוך הטלפון הזה, המתואב הזה? מה אתה עושה שם? זה לא משהו יביא לנו גאולה. אדם כי יקריב בכם קורבן לשם, תקריב מעצמך בן אדם, תתקרב לאבא שלך.